פוטין רוצה להיות מלך העולם, וזה קל יותר כשממול יש את ברק אובמה של אמריקה שאומר שנמאס לו להיות השוטר העולמי. פוטין יוצא נגד אלימות, כל עוד היא לא שלו, תומך בזכויות אדם, בתנאי שזה לא ברחבי רוסיה או מדינות החסות שלה. ציניקן קר רוח שעל רקע החולשה האמריקנית מאותת לעולם הערבי, כדאי לכם להיות בצד שלי. עורך חדשות החוץ ערד ניר מביא את הפרופיל של מי שנראה יותר ויותר כמו האיש החזק בעולם. У меня вопрос в следующем. Вы как-то говорили, что Россия ни при каких условиях не будет вмешиваться, собственно, в военный конфликт в Сирии. Да. И в связи с этим у меня вопрос. Если все-таки военные действия там начнутся, Россия будет так помогать там уже в Сирии? Идут военные действия. Ну, нет, я имею в виду извне. Будет ли Россия помогать в Сирии? И, по вашему мнению, в какой еще, может быть, стране может возникнуть подобная ситуация, как в Сирии? Спасибо. Знаете, мне даже не хочется думать об этом, о том, что еще одна страна будет подвергнута какой-то внешней агрессии. Будем ли мы помогать Сирии? Будем. Как им сейчас помогаем? Мы поставляем оружие, сотрудничаем в экономической сфере. Надеюсь, больше будет сотрудничество в сфере гуманитарной, в том числе по поставкам гуманитарной помощи, по оказанию поддержки тем людям, гражданскому населению, которые оказались в очень трудной сегодня ситуации в этой стране. 우리가 믿는 것은 대포나 로켓을 비롯한 그 어떤 현대식 무장 장비가 아니라 사랑하는 병사들이며 병사들을 위하여 지휘관도 있고 최고사령관도 있는 것입니다. 모든 지휘관들은 병사들을 맏형과 맏누이, 진정한 전우의 심정으로 따뜻이 돌보며 병사들을 위하여 신발창이 닳도록 뛰고 또 뛰는 것을 체질화하여야 합니다. 군민일치는 우리 사회의 밑뿌리며 선군혁명의 천하지대권입니다. هذا التهديد صار أكبر لأن مكانة هذه المقاومة، موقعية هذه المقاومة، ثقة الشعوب بهذه المقاومة، مدرسة وثقافة وفكر وذهنية وخيارات وطريق هذه المقاومة صار لها موقع مختلف في العالمين العربي والإسلامي خصوصا. ولذلك بعد حرب تموز نحن بدأنا، إذا لاحظتوا إخواني وأخواتي، بدأنا نواجه أشرس حرب إعلامية ونفسية منذ 1982، لأنه مستوى التهديد الذي تمثله هذه المقاومة بمصداقيتها، بصدقيتها، بجديتها، بإثباتها. عام 2000 المقاومة في لبنان أثبتت أن طريق المقاومة هو طريق تحرير، لكن بقي نقاش. نعم، المقاومة تستطيع أن تحرر الأرض من خلال جهاد طويل ومتواصل وحرب عصابات استنزاف ولكن هذه المقاومة بهذه الشاكلة لا تستطيع أن تدافع عن البلد وأن تواجه حربا كلاسيكية. جاءت حرب تموز لتقول شيئا آخر. אני רוצה לאחל לך יום הולדת לא רק שמח, אלא לאורך שנים, שיהיה לך שקט נפשי, שתהני מהילדים, מהנכדים וגם מהנינים. כן ירבו לך הרבה בריאות וכל טוב ממני בעלך. מזל טוב ליום הולדתך ה-77, אוהבים אותך כמו שאת, הרבה בריאות, נחת, להירגע, ליהנות ממה שיש, תהני ממה שיש, תמשיכי להיות אריסטוקרטית ולצחיק אותנו כל הזמן. ושיהיה לך המון בריאות ואושר עד 120. הרבה מזל טוב עד 120. אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. אמא יקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-77, בריאות, אושר, שמחה.
תשתדלי קצת להתמתן, רק קצת. אוהבים אותך, נשיקות. אמא, מזל טוב ליום הולדתך 77. סבא. נכון. מאחלים לך הרבה בריאות. ועל ענת, מזל טוב. אוהבים אותך. אנחנו עושים את זה בשם משפחת אלגרישי, למה המשפחה שלנו מפוזרת, אחד עובד, אחד לומד, 2 מטיילים, ואנחנו נשארנו לשמור על המולדת. אהבה גדולה. ובלי סצנות. סבתא, המון מזל טוב, עד 120, הרבה אושר ואושר, בריאות, נחת, שמחה, שכל חלומותייך יתגשמו, ולסיום. הסבתא הכי יפה בעולם, מזל טוב, אוהב אותך מלא מלא מלא. סבתא, מזל טוב, עד 120, אוהבים אותך, בריאות, אוהבים. גם אני. כל המשפחה מתגעגעים מאוד מאוד מאוד. תהנים מכולם, מכל הילדים והנכדים, ושיהיה רק טוב ובריאות ואוהבים. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Santa Esther. Happy birthday to you. אסתר, המון מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, אושר, אריכות ימים. סבתא, אוהבים אותך מאוד, ממני, מזיו ומיאלי. אסתר היקרה, המון מזל טוב עד 120. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, אושר ואושר, בריאות, שמחה ואריכות ימים. תישארי סבתא מדהימה ואוהבת כמו שאת, אוהבים בלי סוף. וסבתא אסתר מזל טוב. מזל טוב דלג, עד 120. אושר, בריאות. כושר, יושר. חיים טובים, אוהבים אותך. ובעזרת השם שתגיעי לאולימפיאדה דרך הספורטאי. עידו? כן. יש לך ותשחקי נשיקה איתנו משחק לסבתא? השקט, למה את מדברת הרבה בזמן. נשיקה? תעשי נשיקה תעשו לסבתא. נשיקות. יופי. סבתא, מה את פה? תראה. יאללה, היא פה. מזל מזל טוב. טוב. מלא אושר, בריאות, שמחה, מלא אהבה. נינים. מלא נינים, נחת, מהנינים, מהנכדים, מכולם. מה רגע, תגידי, איך השיער שלך? גם טולטל, עשו אותו יפה הפעם? חלק, מה? שם אני שמה לה סגול בעין עם החליפה הסגולה הפרחונית. וואי, זהו. מהממת, הסבתא הכי יפה בעולם. טוב, עכשיו מה שנשאר זה רק לעבור לקיבוץ מצובה, לא? זהו, עוזבים את טירה. עזבו אתכם טירה, מה צריך טירה? כולם הופכים להיות קיבוצניקים. יאללה, אז המון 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 מזל טוב, מקרטחנה, בקולומביה, אוהבים מלא מלא מלא. מלא נשיקות. אמא, happy birthday to you, okay? הרבה בריאות for you.